אני מיטל וייס, אני מנהלת משאבי אנוש בבידיו סייבר מזה 3.5 שנים, עם ותק של 13 שנים בעולם של משאבי אנוש וגיוס, עם הרבה מאוד דבר של גיוסים מאחוריי. אז לפני כ3 חודשים בעצם יצאנו לגיוס של אחד התפקידים הרגישים והאסטרטגיים בחטיבת הסייבר שלנו. מדובר על תפקיד של מנהל יחידה מאוד גדולה, אסטרטגית ורגישה בחטיבה, תפקיד מאוד מאוד בכיר, עם הרבה אחריות, אסטרטגית, שנוגעת בלב פעילות הסייבר שלנו. וכמובן באפס לוחות זמנים. אז אני עובדת עם סייווייז כבר 6 שנים, בכלל לא הייתה לי התלבטות, זה היה לי ברור שהם הראשונים שאני פותחת להם את המשרה, זה היה לי ברור שאני צריכה מענה מהיר, מקצועי ומיידי, והם היו הספק הראשון והאחרון שפניתי אליו. אז בעצם כרגיל התנענו בעצם פגישת התנאה, פגישה ראשונית, מעבר לדרישות התפקיד הפורמליות שרשומות במשרה, בעצם עשינו פגישה עם מנהל היחידה, מנהל החטיבה, שהוא בעצם המנכ"ל, שיגיד בדיוק מה הוא מחפש, מה חשוב לו בתפקיד, איזה רקע צריך, איזה ניסיון, מה מבחינה אישיותית חשוב לו שיהיה במנהל הזה. כמובן, מכיוון שסייווייז עובדים איתנו הרבה בעולם הסייבר, וכבר סגרו לנו המון גיוסים, הם גם מכירים אותנו כחברה, הם מכירים בדיוק את הדרישות שלנו, הם מתמחים בעולם הסייבר, מכירים את המועמדים, הם חיים את העולם הזה, אז הם ידעו ממש מיד בדיוק לאן אנחנו מכוונים ומה אנחנו רוצים. יומיים אחרי הפגישה כבר התחלנו לקבל קורות חיים, ולא במסות, קורות חיים מאוד מאוד ממוקדים. אני יכולה להגיד לכם שכבר המועמדים הראשונים התאימו לנו ממש לפי דרישות התפקיד כמו כפפה, ובעצם כבר אחרי 2-3 קורות חיים, המנכ"ל אמר, אוקיי, בוא נעצור שנייה, יש לנו את זה, בוא נתמקד באלה. מה שמאוד נוח בדרך העבודה עם סייווייז, זה בעצם שאנחנו לא צריכים לשבת ולקרוא את הקורות חיים ולהבין, אנחנו מקבלים רעיון מצולם. בעצם כל השאלות הראשוניות שחשוב לנו בשביל להבין אם המועמד מתאים ועובר את השלב הראשוני, יש לנו ברעיון וידאו קצר של 10 דקות, שפשוט מראה לנו תמונה מלאה על המועמד, ואנחנו יכולים להחליט אם אנחנו רוצים לפגוש אותו או לא. חוסך לנו המון עבודה, בעיקר של המנכ"ל, גם של משאבי אנוש. כל רעיון זה בעצם ממוקד מאוד בדיוק על השאלות והדברים שאנחנו רצינו להתמקד בהם. להפתעתנו הרבה, הגיוס הזה נסגר תוך שבועיים, זה משהו שלא חלמנו שיקרה, בטח לא בתפקיד בכיר כזה. אני יכולה להגיד שגם שאר המועמדים ששלחו לנו והיו בתהליך היו בדיוק בול מה שחיפשנו, אבל אני אומרת לכם את האמת, לגייס מזכירה לוקח לי יותר זמן מזה. אז אם אתם צריכים לגייס לתפקיד קריטי, לתפקיד בכיר, אתם לא רוצים להתקל שוב פעם ברשימות אינסופיות של מועמדים ומיליוני קורות חיים, תפנו לסייווייז, הם יודעים בדיוק לגעת במקומות הנכונים, ויודעים לספק את הסחורה.